אנשים. אני אוהב אנשים. אני מוצא שיש לי חיבור מאוד טוב איתם, ובשילוב של מקצועיות בתחום שלי, אני עוזר להם בתקשורת מאוד ישירה בגובה עיניי. הקשר שלי מבוסס על הדבר הכי חשוב, על אמון. כשאני פוגש לקוח זה סוג של בדיקה, קשר. אם יש בסיס לאמון אפשר להמשיך להתקדם, ופה ממשיכים. אני חושב שהגעתי לתחום הזה גם בשביל להמציא את עצמי מחדש. אני אוהב חדשנות, אני אוהב יצירה, אני מגיע עם רקע של עיצוב, ואני משתדל ליצור סטנדרט חדש בשוק הזה. בעבודה הקודמת שלי הייתה לי חברת קפה, זו הייתה עבודה שכללה שירות ומוצר פרימיום. שם למדתי איך לתת שירות וגם איך לבדל את עצמי ברמת האיכות. יום טוב עבורי בעבודה זה שאני חוזר הביתה עם סיפוק עצום שעשיתי משהו טוב היום. ביום טוב אני יודע שאם אני לא הייתי בתמונה, העסקה הזאת לא הייתה יכולה להתקדם, והמשפחה שאני מלווה לא הייתה מצליחה לעמוד בתוכניות שלה. כמתווך עצמאי שעבד לבד 7 שנים, העבודה בצוות היא מדהימה, היא יעילה, היא כיפית. העבודה עם הצוות מאפשרת לי להתמקד במה שאני הכי טוב בו, ולתמוך בצוות בדברים אחרים שהם עושים.